אהלן, מה העניינים? גיבור שלנו, המורה לתקשורת של ירוחם. מה, הלכת לחלץ אנשים בתל השומר? חילוץ. חילוץ וביקור. מה, איך שם, מה, דיווחים מהשטח? האמת שהייתי בטוח שיהיה בלגן. חבר שלי שבאתי לבקר אותו, הוא הגיע בתור אלמוני. לא היה אותו ברשימות. החיות של אשתו היו צריכות לעבור פצוע אלמוני כדי למצוא אותו, עד שבסוף מצאו אותו, ואז כתבו לו על היה לו כאילו שלט מעל המיטה אלמוני, והם שינו את השם שלו ליעיר. ואז שהגעתי גם, אז הגעתי ככה לקבלה של הטיפול נמרץ, ובהתחלה לא מצאו אותו, ואמרו לי איך לא מתאים את השם ולא את המספר זהות. ואז אמרו לי כזה, הוא היה אלמוני, אז רגע. ואז כאילו אמרו לי איפה הוא, ואפילו הזאת בקבלה לקחה אותי עד לטיפול נמרץ שלו. עכשיו אני ציירתי לי בראש שזה יהיה, שיש שם בלגן, ושיהיה שם הרבה... הרבה אולם גדול, מלא מיטות, ככה, אני מכיר כאילו מה רגיל. והגעתי, מחלקה קטנה, שקטה, היה לו חדר משלו. ושהגעתי אז הוא היה גם שמחה, כאילו, היה טוב בשמחה, וכאילו, הוא מורדם ומונשם, אבל... שיהיה בריא. אבל זה ממש... אבל הוא היה כאילו כמו מישהו שהוא ישן. אמנם היה פצוע, ואומנם היה עליו סימנים וכאלה. אבל זה היה כאילו אחרת ממה שתיארתי. ואפילו היה שם משהו מאוד מרגיע, מאוד מחבק, מאוד... אפשר לדבר איתו, אני גם מאמין בלדבר למונשמים. והאחות שאמרה שבעיקר הוא נגיד פחות כאילו, הוא לא רואה אותנו. אבל המשפחה שלו, זה עשה להם, למשפחה זה עושה טוב. ובאמת שאני הגעתי, אז החלפתי את ההורים של אשתו, מה שנקרא שווה שוויגר. ואז אני הייתי עד שההורים שלו, כל המשפחה שלו היו תקועים בכרם שלום. אז שאני הגעתי, אז בסוף ההורים שלו הגיעו ישר מכרם שלום ל... הם לא, ההורים שלו לא גורם מכרם שלום, גורם מבני נצרים, אבל הם היו אצלו שבת. הם, אחים, אחותו, שתי אחיות שלו נשואות, היו עשו מין חג משפחתי כזה, וכולם נתקעו שם. אז ההורים שלו הגיעו, וזה היה, וההורים שלו גם מאוד התרגשו. היה להם כיף לראות ככה שכל הזמן יש אנשים שם. אני והחבר שלו מסיירת גבעתי. נראה שיש פה עוד מישהו בתחנה, אני רוצה לראות מה קורה איתו. תראה את החמאס, אני רוצה לראות. אין פה אוטובוסים כבר נראה לי שאלות. אני רוצה לראות, אני רוצה לבוא. אתה רוצה לבוא לפתח תקווה?